האמת היא שאם אני עושה עכשיו את הסיכום של כל מה ששיחקתי, אני חושבת שהתפקידים נתנו לי הרבה. מבחינה נפשית, גם מבחינה, את יודעת, של לראות את הדברים סביבך, להכיר יותר טוב את העולם, את בני אדם. Yo quiero luz de luna para mi noche triste. למה להמשיך? זה מחריד. את לא יכולה לעשות שום דבר כדי להכין את עצמך. נולדתי בבית של שחקנים. הוריי היו שחקנים. ואחרי מלחמת העולם השנייה הגענו לרומניה. שם התחלתי בעצם הקריירה שלי. שם נפגשתי עם בעלי, זיכרונו לברכה, עם צבי שטולפר. וכולנו היינו באותו תיאטרון. אני קורא אותך טוב מדי. משעמם. אני יודע בכל רגע מה את הולכת להגיד. משעמם לבינה. האמת שמי שהשפיע עליי להיות שחקנית זה היה בעלי, זיכרונו לברכה. כשפגשתי אותו פעם ראשונה ורציתי להרשים אותו, במקום לדבר דקלמתי. יכול להיות שזה פתרון של אנשים צעירים. והוא אז אמר לי ככה בפשטות, אבל למה שלא תהיה שחקנית? קום לעבוד, יונה. קום לסיים איתי ביחד. ב-1961 אני ובעלי עלינו ארצה. נפגשנו עם שמעון פינקל בתיאטרון הבימה, בוודאי שנפגשנו עם כל גדולי התיאטרון הישראלי באותה תקופה, עם אסקין, ברטונוב, חנה רובינה. אני מוכרחה לציין שקיבלו אותי הרבה אהבה. התפקיד הראשון ששיחקתי בהבימה באותה תקופה, בהצגה של ברטולד ברכט, פונטי לאומטי משרתו, שיחקתי את אבא. פעם ראשונה שעליתי על הבמה, ועובדי הבמה שהם רוחשים תמיד בתוך העולם, כשמופיע איזה שחקן חדש, באו ואמרו לי, הקהל מתעניין מי זאת, מי זאת, מי זאת. אמרתי, וואו, זה משהו. עד היום אהבת הקהל הזאת מלווה אותי בכל הקריירה שלי. להיות שחקן בארץ זה גם כבוד. ואם הצלחתי לשכנע, להביא את המסרים, להביא את אהבת הקהל שלי לקהל, לתיאטרון, לתפקידים, אז אני מאושרת.